שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קינוח ממתק כדורי קוקוס בשלוש מצרכים. כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. המצרכים הם 2.5 כוסות קוקוס טחון, 1.5 כוס חלב מרוכז, 1/4 כוס שקדים וקוקוס לציפוי. אופן ההכנה: אני מוסיפה לקערת הקוקוס את החלב המרוכז ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני מכסה במגבת ומניחה בצד ל10 דקות. אני שמה את השקדים בסיר קטן. אני שמה את הסיר על הגז על אש גבוהה, מוסיפה מים ומביאה לרתיחה. מבשלת 5 דקות. אני מסננת ושוטפת במים קרים לקרר את השקדים. אני מקלפת את קליפות השקדים. אני שמה את השקדים על מגבת ומייבשת אותם. אני לוקחת מעט מהתערובת, יוצרת כדור, משטיחה מעט באמצע, שמה שקד, סוגרת מעט מהתערובת על השקד ומגלגלת לכדור עגול ויפה. אני מניחה בצלחת הקוקוס ומצפה את הכדור מכל הצדדים. ככה אני ממשיכה להכין כדורים עד שנגמרת התערובת.
אם התערובת דביקה מדי, תרטיבו מעט את הידיים ותמשיכו לגלגל כדורים. אפשר לשמור במקרר. מתכון כל כך קל וטעים. אתם לא תפסיקו לנשנש. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.